נעים מאוד, קוראים לי מקס, לא הרוסי. איך אתם הייתם מרגישים? כל מקום שאני הולך, חושבים שאני ארס. איך אתם הייתם מרגישים? מגיל קטן הסתכלו על המשקל שלי לפני שראו אותי. איך אתם הייתם מרגישים? כושי, שחור, מסריח. אתיופי. איך אתם הייתם מרגישים? אני שרה וינקלר, אני גרה בפתח תקווה בשכונת הדר גנים. אני אוהבת ללמוד ואני אוהבת גם ללכת למתנס. ומה אני שונה ממך? בבית הספר היו אומרים לי את אחלה גבר. איך אתם הייתם מרגישים? שלום לכולם, אני אבי, אני לומד בחטיבת שלום, בפתח תקווה. אוהב לחכות, חיקויים, ואני אוהב את כולם. במה אני שונה? ממך? מה זה משנה אם אני גדול או קטן, שחור, לבן, מזרחי, אשכנזי, שמן, רזה? מתי בפעם האחרונה הסתכלנו לתוך הנפש של הבן אדם, ולא רק על המראה החיצוני שלו? מתי שברנו את הסטיגמות? במה אני שונה ממכם? בואו נעשה את זה אחרת.